מה המצב? שלום. שיר, מה אתה רוצה לשיר לנו? אני רוצה לשיר Shine tight like a diner. Shine tight like a diner. Into the sky. With diner. With diner in the sky. שיר, אתה שמח? אתה שמח? מה אתה רוצה לשתות? חלב. חלב? עידן, לכי תביא. אולי גם שוקו. שוקו? שוקו. עם עוגיות? עם עוגיות וחלב. אין בעיה. הרבה חלב. טוב, מה נעשה בינתיים עד שיכינו לך? נשאיר עוד שיר. הנה מים, תשתה בזהירות. לא רוצה. לא מים. לא. רק חלב. רק חלב. טוב, נביא חלב. חלב. הנה, מביאים לך חלב. לא רוצה. לא רוצה. מה אתה לא רוצה? לא רוצה חלב. לא רוצה כלום. אני רוצה לשיר עוד שיר. אז איך? על ראש על ראש הברוש. רוצה בחפה, שמחה ומולה, המקור ציפורית, הרי לשיר המקהלה. המפונית, נפגעתם בשיר. התולדית, וקורנתו חרית, פריק, וכל מי ששמע אמר, אך, איזו מקהלה. תשאיר עוד פעם את השיר ששרת מקודם. Shine tight like a diner. Into the sky. You're standing high. You're getting tight. You're standing high. Outside of the sky. טוב, שיר תגיד ביי. ביי.